היי, שמי ענבר אלון, אני בת 23, במקור מרצליה, והיום גרה בקריית חיים. אני מצלמת לכם את הסרטון מהמקום שאני הכי אוהבת בבית שלי, שזה בעצם הארסל שלי, כמו שאתם יכולים לראות. אני מאמינה שלא משנה איך עברת את היום, כל דבר מסיים אותו על הארסל הוא כבר יותר טוב. זה משהו שלמדתי בטיול שעשיתי בשנה שעברה בדרום אמריקה. יש לי תחביב שהפכתי אותו גם למקצוע, שזה אוכל. אני מאוד נהנת מעולם המסעדנות, ואני עובדת היום במסעדת BBB בתור מנהלת, שזה ככה עבודה שמצאתי שמתאימה בדיוק למה שאני אוהבת, שזה מה שחשוב. אני מאוד אוהבת את הים, אני משתדלת ללכת לשם כמה שאפשר, כי אני מאמינה שאנחנו יכולים לקחת משם אנרגיות מאוד מאוד טובות, וזה משהו שאני מנסה לשלב ביום שלי כמה שיותר. אם יש משהו שאני מנסה וגם מצליחה לשלב ביום שלי זה מוזיקה. אני שומעת המון מוזיקה ישראלית, בעיקר את נתן גושן, זה הזמר האהוב עליי, ואני משתדלת ללכת להופעות שלו פעם בחודשיים ככה בשביל לעשות טוב בנשמה. השתחררתי מהצבא לפני שנתיים, עשיתי 3 שנים שירות, 3 שנים משמעותיות, ששירתתי בתפקידים שלישותיים, ובתפקיד האחרון שלי גם הייתי מפקדת בקורס קצינים, תפקיד שנהנתי ממנו מכל רגע, והיום אני גם עושה אותו במילואים. אני עושה משהו כמו 50 יום מילואים בשנה, גם כשלישת גדוד באיו"ש וגם כמפקדת הכנה לקצונה, גם ברחבי איו"ש. בעצם מפקדת על חיילי סדיר בזמן שאני במילואים ומכשירה אותם לשלב הראשון שלהם בבה"ד 1. אני מאוד מאוד אוהבת חיות. הגשמתי חלום בשנה שעברה וטסתי לאמזונס לראות סביבה אמיתית של חיות מקרוב, ככה ש... חלום אחד נגשמתי, היעד הבא זה אפריקה, אז גם משהו שכדאי לדעת. אני משתתפת רשמית במיס פרוגרס ישראל, אני מאמינה שזה מקום שאתה יכול לקדם בו הרבה מהאג'נדה שלך והרבה ממה שאתה מאמין בו, ואני בחרתי לקדם את הערך של שוויון הזדמנויות בגלל השירות שהייתי בצבא, וזה אני כבר אסביר בסרטון אחר. ענבר אלון, מתמודדת מספר 61.